שלום לכולם, כאן ארתור אדרי, יועץ נדל"ן בכיר מחברת רימקס סופרים. אני נמצא בלב ליבה של העיר אודסה. הגעתי לכאן כדי למצוא עבורכם את ההשקעות הנדל"ן הכי טובות באירופה. אודסה היא עיר נמל לחופי הים השחור, המציעה שפע של מקומות תעסוקה, תרבות ובילוי, מה שהופך אותה לאחת הערים המבוקשות במדינה. בשנים האחרונות זינקה אודסה בתפוצת המלונאות בכ-50% והפכה למוקד תיירותי המושך אליו כ3.5 מיליון תיירים בשנה. בנוסף, בעקבות חתימה על הסכם סחר חופשי עם האיחוד האירופי ועם ישראל, אוקראינה מושכת משקיעים ומעודדת עסקאות בינלאומיות. לכן, אודסה היא מקום אידיאלי להשקעה בשל גל התיירות ואנשי העסקים שגדל בכל שנה. תפוסת המלונאות והדיור גדלה ומאפשרת השכרת נכסים לטווח ארוך או קצר. משקיעים שיודעים לזהות את הפוטנציאל האדיר לרכישת נדל"ן באודסה, ירכשו נכס מניב העשוי להכפיל או לשלש את סכום ההשקעה שלהם או אפילו יותר מזה. ירוויחו מעליית ערך הנכס, זאת לצד תשואה דו-ספרותית מהשכירות. נשמע טוב, נכון? להשקעות נדל"ן באירופה, צרו איתי קשר עוד היום בטלפון 054-444-6044 ואני ממתין לפגישה איתכם.